ברוכים הבאים לכולם. למי שטרם מכיר, אז שמי יונדב וציון, אני תושב קצרין ואני רכז תחום מורשת קרב במדרשת קשת יונתן. מאוד מאוד מתרגש מהאירוע הזה. אנחנו מגשימים פה חלום שהוא בן יותר משנה, הרבה הרבה חודשי תחקיר ועבודה לקראת האירוע המאוד נדיר הזה בעינינו. אז קודם כל אני רוצה לפתוח בכמה תודות, דווקא לגורמים שלא נמצאים כאן, אבל חשוב לנו להזכיר אותם. אז תודה ראשונה לפיקוד צפון, שבאמת בלי העזרה שלו וההירתמות שלהם, לא היינו מצליחים להרים פה את האירוע הזה. באופן אישי לשני אנשים, לעמוד בצל, אתה אומר. באופן אישי לרמת פיקוד צפון, ראש מטה פיקוד צפון, תת-אלוף סגיב דהן, ולקצינת החינוך של פיקוד צפון מור, שהיא ממש נרתמה מעל ומעבר ועסקה בארגון של האירוע הזה ימים ולילות יחד איתנו. אז שניהם לא פה מסיבות של צבא ולוז, אבל אנחנו ממש מודים להם. אנחנו מודים גם לפירות בראשית, שתרמו לכם את הפירות שפגשתם ועוד תפגשו לאורך היום, ממש בשמחה. פירות בראשית זה תאגיד של יישובי הגולן, שביחד משווקים את הפירות התוצרת החקלאית של היישובים, וכולם יחד נרתמו לכבודכם. תודות נוספות, שלוש חטיבות סדירות שמלוות אותנו ביום הזה, חטיבת הנחל, חטיבה 188 וחטיבה 7, שאלה כמובן החטיבות שרוב הלוחמים היושבים פה משתייכים אליהם, לא כולם. כל אחת מהחטיבות קיבלה אחריות על הקמה של אחת התחנות, כאן כמו שאתם רואים בדגלי הנחל, זו התחנה שבאחריות החטיבה הנוכחית, יש לנו פה גם לוחמים מהנחל וגם מהשריון מחטיבה 7 שמצטרפים אלינו למהלך היום. אז תודות גם לחטיבות האלה. וכמה מילות הקדמה על האירוע של היום, ואז ניגש לסדר הדוברים שידברו כאן. אז דבר ראשון, חשוב לי לפתוח בזה שאנחנו עושים אירוע שהוא שחזור של אותה שיירה מקורית שאתם הייתם בה, אתם עשיתם אותה, אבל אנחנו לא מתיימרים להיות מחלקת היסטוריה. אין לנו שום עניין להיות החוקרים ההיסטוריים המדויקים. אנחנו באים לחוות את החוויה ביחד איתכם, ואני אומר את זה בפירוש, כי כמו שכולכם מכירים, באותו אירוע שני אנשים זוכרים שלושה זיכרונות שונים והכל נכון. אז אנחנו לא מתווכחים פה, כל אחד מייצג את דעתו ואת חוויותיו ואת זיכרונותיו, ומה שהוא זוכר זאת האמת שהוא חווה אותה והוא נושא אותה בקרבו 50 שנה, ואין לנו היום ויכוחים. אנחנו לא מתווכחים עם אף אחד, גם אם אני זוכר, בדיוק ההפך. אז זאת הקדמה ראשונה וחשובה לנו מאוד. דבר שני שאני רוצה לומר, זה שקיבלתי כל מיני הסתייגויות על השם שנתנו לאירוע הזה, ולמה בכלל אנחנו עושים אותו, אפילו מאנשים שהיו בשיירה וחלקם אפילו כאן, כי השם מנצחים וניצחון קצת לא לכולם מתיישב עם האירוע שאתם חוויתם. אז חשוב לי לומר כך, אנחנו לא מעוותים את ההיסטוריה. אף אחד לא בא לומר שהאירוע הזה הוא אירוע הניצחון. כולנו יודעים היטב שהאירוע הזה הוא אירוע בעצם מבחינה צבאית, הוא אירוע שהוא לא טוב, לא הייתה ברירה כמובן, כן? אבל הוא אירוע שבעצם מייצג את נפילת החלק הדרומי של רמת הגולן. אנחנו לא מתיימרים לומר אחרת, אבל אנחנו כן מתיימרים מאוד לומר שאתם, הלוחמים שהייתם שם, אתם מנצחים. ואתם גיבורים, כי אתם נתתם את כל מה שיכולתם בשעות הבלימה הראשונות, וכשקיבלתם את הפקודה להתפנות, אז עשיתם את המסע שעוד נדבר אודותיו היום רבות, כי כך היה האפשרות היחידה שעמדה באותו זמן, וכשהגעתם לפה, וזה שיא הפלא, הייתה לכם את מלוא הצדקה לקחת את הרגליים ולהגיד, אני את שלי עשיתי ועברתי וללכת הביתה, וכמעט 100% מכם, חזרתם חזרה לשדות המערכה השונות, אם זה בגולן ואם זה גדוד 50 בסיני, וחזרתם לקרב באומץ, בגבורה, ולכן אתם מנצחים. וזה מה שחשוב לנו לומר לכם, אתם גיבורים, אתם מנצחים, והטראומה שעברתם חלקכם בלילה הזה, היום אנחנו מרפאים אותה. היום אנחנו רוצים לתת לכם את הכבוד הראוי לכם, ואת התחושה שעשיתם כל מה שיכולתם באמת, ואתם באמת גיבורים ובאמת מנצחים. אז זאת המטרה שלנו באירוע באופן כללי. הקדמה האחרונה, יש המון המון התרגשויות סביב האירוע הזה.
חלקם אני יודע, חלקם אני לא יודע. היום בבוקר במלון הגעתי, חלק מהאנשים ישנו שם כבר בלילה, מסתבר שנפגשו שם נחלאווים עם שריונרים, ופתאום, מה, אני חילצתי אותך מהטנק, ולא נפגשנו 50 שנה, ויש פה שלושה בני כיתה שלמדו ביחד בכל היסודי ובכל התיכון, ורק עכשיו, בזכות ההתארגנות והדף קשר הזה ששלחתי, פתאום הם גילו ששלושתם היו פה ביחד באותו לילה, הם לא ידעו על זה, כל אחד מכוח אחר, ועוד ועוד חוויות מהסוג הזה. אז אנחנו פה המון אנשים, לא נוכל כמובן לשמוע את כולם, השתדלתי מאוד מאוד לבנות את היום בצורה כזו, להביא לידי ביטוי את מגוון הכוחות שהיו בשיירה, ואת מגוון החוויות שהיו בשיירה, ובכל זאת יהיו דוברים לא מעטים, לכן ביקשתי מכולם מאוד לתמצת, ולקצר עד 5 דקות, וגם ניסיתי למקד כל אחד לחוויה אחרת, כדי שלא נחזור על עצמנו, וניגע בכל הנקודות המשמעותיות שחוויתם יחד באותו לילה. אז הנקודה הזו, התחנה הזו, תיוחד בעיקר לגדוד 50. אנחנו כמובן הולכים מהסוף להתחלה של הסיפור, כן, מסוף הסיפור לתחילתו. אז אנחנו נמצאים בשפך נחל דליות, ממש פה אחרי האוטובוסים. מי שלא מכיר, יש פה היום איזשהו אגם שהוא בגלל סכר שמונע את המים להמשיך הלאה, אבל זה המים של נחל דליות המקוריים שמתאגמים כאן ומשחררים אותם לתוך השמורה לפי החלטה של רשות הטבע והגנים. אז מעלינו ערוץ נחל דליות, זה הערוץ שבו רוב חיילי גדוד 50, לא כולם, אבל רוב חיילי גדוד 50 וחיילים מכוחות אחרים עשו את המסע ההזוי באותו לילה, החל מהנקודה הבאה, שפחות או יותר מהנקודה הבאה שאליה נגיע. ואני מבקש את ראשון הדוברים שלנו, אבל לפני כן אני רק אומר, גדוד 50, למי שלא מאופס, גדוד 50 ישב בכל המוצבים של הגזרה הדרומית, כאשר כאן נמצאים חיילי הפלוגה המסייעת של הגדוד, שתפסו 3 מוצבים, 114, 115 ו-111, שהוא התפנה באופן אחר. ובכל זאת יש פה כמה נציגים שהיו בו. כמובן, מחנה התעסוקה שנמצא למרגלות אל פארס, שאנחנו נהיה בו מעליו בסוף היום, ששם ישבה מפקדת הפלוגה, וסמך מפי, והרסאפ שנמצא איתנו כאן כמובן, ובעצם לשם, סליחה, כל חיילי הגדוד התאספו אל מחנה התעסוקה בבוקר של 7 באוקטובר, ויצאו בשיירה בלילה. המפחד של הגדוד דאז, כלומר הסמגד, מנחם זטורסקי, יחד עם הקמבץ ועוד החפק, ניסו לעלות לתל פארס, וכפי שאני מניח שכולכם יודעים, ההפגזה הראשונה של המלחמה תפסה אותם בדרך למעלה, ואת זה, לכבוד האירוע הזה, ביקשתי מקמבץ הגדוד, שמעון רז, לשתף אותנו, אבל דווקא בחוויה של הסוף, של ההליכה ברגל פה בנחל דליות וההגעה לפה פחות או יותר. שמעון, בבקשה. צהריים טובים. לי קוראים שמעון, היום שמעון רז. הייתי קמבץ הגדוד ב-73. אני רוצה לפני הכל להגיד תודה לנדב, על כל הארגון הזה, זה לא יונדב, זה לא משהו שהולך ברגל. אז תודה רבה, ותמסור לכל כל מי שעשה את זה. תחיות כפיים. האמת היא שיונדב אמר לי שב3 דקות אני צריך לתאר את מה שהיה כאן במלחמת יום כיפור. ותמצאת אותי רק על היציאה מנחל דליות. אז 2 מילים על הסיטואציה שהייתה לנו כאן בנחל. א', אנחנו פקדנו את האנשים באיזשהו שלב בירידה, היינו 130, 140, כל אחד לפי משהו ספר באותו זמן, אנשים מכל מיני יחידות, היו גם שריונרים, היו תותחנים, היו אנשי נ"מ, והיו חיילים של הפלוגה המסייעת שלנו. זאת ה... מה? והגששים. ונקודה שנייה, היינו בלי מכשירי קשר. הלכנו בוואדי הזה או בנחל, היינו בלי מכשירי קשר, לא היה לנו תקשורת עם אף אחד. הסיטואציה הנוספת הייתה שאנחנו חשבנו שלפני שאנחנו יוצאים מהנחל, הסורים כבר נמצאים באזור הכנרת.
זאת הייתה המחשבה שלנו, ואנחנו כגדוד 50 שגמרנו אימון לפני זה, אז מנחם זוטורסי, זיכרונו לברכה, ואני אמרנו, לפני שנגיע ליציאה, נעשה הסתתרות יום, וכשנדע מה קורה, נצא מהנחל. בקיצור, הלכנו בלילה, אני יכול במאמר מוסגר, לא אמרתי ליונתן, יש לי בן שהוא גם מפה בצנחנים, ולפני 3-4 שנים הלכנו את זה ברגל. אני יכול להגיד לכם שאני לא מבין איך הצלחנו לרדת עוד בלילה לכיוון נחל דליות ולצאת החוצה. זאת משימה כנראה בלתי אפשרית, וכנראה רק שילדים בני 19-20 יכולים לעשות דבר כזה. היום אם אתם נוסעים, לפעמים הולכים או תעמדו בצד השני, אתם תראו את המצוקים שזה כמעט בלתי אפשרי, אבל כנראה שזה אפשרי. אנחנו יצאנו, הגענו פה ליציאה, זה היה בשעות הבוקר המאוד מוקדמות, וכמו שאמרתי, אמרנו נעשה הסתתרות יום, וראינו את הדרך כאן שעולה לגמלה, אז היא הייתה דרך אפר, זה לא כמו היום, כביש ומסודר. הוצאתי את המשקפת, מי שהיה בגדוד 50 בזמנו יודע, היינו קושרים עם שרוכים את הציוד לחגור, הוצאתי את המשקפת, אז היה חגורים, לא אפודים, הוצאתי את המשקפת, מסתכלים, רואים טנקים, לא כל כך זיהינו, היה בינינו איזה שריונר, אני לא יודע מאיפה, יש פה שריונר שהיה? יש כאן, לא, שהיו ברגל, ברגל, אז הנה היו, הוצאת את המשקפת, לא ראיתי, קראתי לאיזה שריונר, הוא מסתכל, מסתכל, אומר, טנקים שלנו. באותו רגע, כל הארמיה הזאת של ה-140-150 איש, כל אחד לפי מה שהוא זוכר, יצאו וקמו ורצו לכיוון הטנקים הישראלים. זה היה מחזה מאוד דרמטי, מאוד מרגש. זה מה שהיה בקטע הזה. אני רק עוד קוריוז קטן בדרך. צריך לזכור, אני מדבר לפחות כגדוד 50 בתל פארס, זה היה אחרי הצום יום כיפור, ולא היה כל כך הרבה אוכל ומים במוצב למעלה. אני יוצאתי ממייה לשתות עם מנחם, הממיות עוד פעם היו קשורות עם שרוך, עבר בלילה מישהו, חתך את הממייה, העיקר שיהיה לו גם מים, ומאז נעלמו עקבות הממייה. בכל אופן, אני אומר, זה קשה מאוד ללכת ברוורס עכשיו, ואני צריך לספר מהסוף להתחלה, אבל זה הקטע שיונדב אמר לי להדגיש, אז הדגשתי, הגענו פה, אני מסכם את זה רק, הגענו כאן, תכננו לעשות הסתתרות יום, כל מי שהיה בנחל בחיר יודע מה זה אימון הסתתרות יום, הסתכלנו, בדקנו איפה אנחנו נמצאים, אני רוצה להזכיר גם, רובנו לא הכרנו כל כך טוב את רמת הגולן. אמנם היה לנו אימון ונהרג לנו מ"פ באימון שבועיים לפני המלחמה עם הרוטור של המסוק. זה לא קשור למלחמה, אבל לא הכרנו טוב את רמת הגולן. השריונרים הכירו לפחות... מה? זמי רבר, זיכרונו לברכה, מקיבוץ עין גב. אז בבקשה, עד לכאן, יונדב, אם אתה תרצה. תודה רבה לשימון. אני רוצה לתת קרדיט להוגה הרעיון, שלא נמצא איתנו כאן היום. הוא בחיים, ברוך השם, יבדל לחיים ארוכים, אבל פיזית הוא לא איתנו. הוגה הרעיון הוא גלעד פלי, ממייסדי היישוב קשת וממייסדי בית הספר השדה שלנו, שעסק המון שנים במורשת קרב של מלחמת יום כיפור, ובנו אלעזר, שמשוטט פה למעלה, הוא היום המנכ״ל שלנו. גלעד כרגע נמצא בסיור מקצועי בירדן, אם מישהו מכיר את השם שלו, הוא אחד מבחירי המדריכים בירדן. גלעד בזמן המלחמה היה חבר קיבוץ אפיק, והוא היה משוייך לחטיבה מרחבית 820 שאחראית על הגולן, צמוד למפקד החבל הדרומי של הרמה. וכשאתם הגעתם לכאן, מי שזוכר, השריונרים ורוב הכוחות האחרים עלו ימינה לכיוון מחנה ירדן, והחבר'ה של גדוד 50, שמאלה לכיוון עין גב, שם התארגנתם לקראת הירידה למצרים. בעין גב, גלעד פגש אתכם, וגלעד ידע את השם מנחם זוטורסי, הוא לא הכיר אותו אישית, אבל הוא ידע כי חלק מהחברי גרעין היו שם בנחל וסיפרו לו סיפורים, אז הוא אמר לו, שלום מנחם, נעים מאוד,
עלה למעלה לרמה עם חטיבה 205 שריון שהגיע מירושלים, והתחנה הראשונה שהוא עוצר זה בצומת אלעל, ושם הוא פוגש את יאיה, שכמו שאתם יודעים, יושב שם ומחזיק בקשר את תלסקי ו-116 עוד לפני השחרור שלהם. והוא מספר, גלעד, אתמול וידיתי איתו את זה בשיחה מירדן את הפרטים, שהוא בא ליאיה ביחד עם מפקד חבל דרום הרמה, והוא מוצא את יאיה במצב מאוד ירוד, זה כבר אחרי שתי יממות, והוא לא יודע איפה החיים שלו, ויאיה אומר להם, תשמעו, אני לא יודע מה הולך, החיילים מ-114 ו-115 נעלמו לי, ומנחם זטורסקי נהרג, ואז גלעד אומר לו, רגע, רגע, מנחם זטורסקי לא נהרג, פגשתי אותו עכשיו, לפני שעה, בעין גב. אז גלעד מספר שהוא אמר לו, אם זטורסקי חי, תבוא אליי לקבל נשיקה. הוא עוד לא מימש עד היום את הנשיקה הזאת, אבל זטורסקי חי, אז היה חי. היום כמובן הוא כבר אינו בין החיים, אבל נמצאת איתנו פה משפחתו, ואני רוצה לבקש מאמנון, הבן של מנחם, לומר לנו כמה מילים. בשם המשפחה ובשמו, הוא נמצא פה? בא מימין. אהלן, תודה רבה. אז באמת בכמה דקות התבקשתי מיונדב לדבר על משמעות האירועים, שיירת הרפאים, שיירת הניצחון, תכף נדבר על זה, יונדב התייחס לזה, לא צריך למתג מחדש, מותר להסתכל במראה ולראות את האמת. אבל על המשמעות, על חייו של אבא, אז סמגד, הוביל את השיירה, אז אני בא ועומד לאכזב אתכם. אתם, אני חושב, מכירים את זה ברמה האישית, אבל בקושי, אני חושב שלא הכרתי את המושג שיירת הרפאים, ולא הכרתי את סיפורי מלחמת יום הכיפורים, בכלל, אפס, עגול, אני מנסה להגזים ואולי מילה, כלום, אפס, עגול, תכף נדבר בהקשרים אחרים, כשל הנופלים, מה הכרנו, אבל בהיבט הישיר של הסיפור של אבא, לא שמעתי, אני בטוח שיש לזה, היה לזה השפעה עמוקה מאוד, ברור לי, שיירת הרפאים זה חלק מאוד מכלול שברבות הימים שמענו מחברים, אהרון סבג וחברים רבים סיפרו סיפורים על אביב נאורים היה לפני, אסון הנון דלד, אחרי, הירידה, הקרבות בגולן, אחרי זה הקרבות במצרים, אז ברור לגמרי שהבן אדם שהתקדם בתפקידים, היה מחת הצנחנים, מפקד אוגדת 970, משוריינת, ואחר כך מפקד הנחל, ברור לגמרי שהוא סחב איתו ברמה האישית המקצועית, משקעים רבים, חלקם לקחים מקצועיים, אבל אנחנו כמשפחה, אני קשה לי להגיד, איזו השפעה ראינו, תכף במילה, אני יודע שאני קופץ, נדבר על הזווית הרחבה של מלחמת יום הכיפורים, אמא שלי שהיא פה איתנו, אסתר, הזכירה לי, היא שמעה את זה ממנו, אבל ברמה האישית, אני חוזר לזה שאנחנו לא שמענו, פרט לנופלים. אני הרגשתי שלאבא היה כל הזמן, ולא בדיבורים, לא שהוא בא ואמר לנו, יש לנו נופל מהקיבוץ, מרמת הגולן, בני ברק, ונופלים נוספים אחר כך מהנחל, אסף גביש, אבל הרגשתי יחס לנופלים, הצדעה והצדעה פיזית. יש לנו אנדרטה לאסף גביש שנהרג בלבנון הראשונה ביציאה מהקיבוץ, כל פעם שהיינו יוצאים מהקיבוץ בנסיעה, ליד האנדרטה הוא היה עושה אקט של הצדעה, כאילו שהייתי כמו ילד, אומר לו, אבא, מה אתה עושה? הוא אומר משהו, מסתיר את השמש, או לא יודע, מסדר את הגבה, אבל כל פעם, כמו תיק, היה מצדיע לאנדרטה של אסף גביש, לוחם שהיה תחת פיקודו, לא הישיר, אבל בעקיפין, תחת פיקודו. אותו דבר לנופלים האחרים, הרגשתי שזו נקודה שהוא סוחב איתה, ולא דיברנו על זה, אבל סוחב איתה כל החיים. זהו, לזווית הרחבה של יום כיפור, אז אמא הזכירה נושא של ועדת הגרנט, שאחר כך ראינה חלק מהלוחמים, והוא היה מתוסכל מזה. אני לא יודע אם מקור התסכול הוא שלא מספיק התייחסו להצלחות של יום הכיפור, או לגבורה של יום הכיפורים, או תסכולים מקומיים, אבל היה זאת החוויה, היה מתוסכל ממסקנות הוועדה, או מהפעולה של הוועדה.
ומשהו טקטי צבאי, האמת שני דברים טקטיים צבאיים. אחד, זה דיברת על כישלון, אבל אני חושב שברמה הטקטית, מעבר לניצחון האישי, אבל ברמה הטקטית, אני שמעתי פעם את יאיה מדבר על זה, הפקודה לסגת, או הפקודה, נקרא לזה ברגע במילים פחות מכובסות, לעזוב את המשימה, המשימה הייתה להישאר על התל, תעזבו את המשימה, תברחו, היא פקודה אמיצה ברגעים מסוימים, והיא out of the box, הכי קל להגיד עד המוות, אבל לא נכון. ואני חושב שאני לא יודע לייחס את זה לאבא או לפיקוד יותר בכיר באותו רגע, אבל הפקודה, בניגוד למעוזים, לא, עשינו טעות, כרגע מה שנכון, ללכת אחורה, יש כוחות אחרים רעננים מגיעים קדימה, אני רואה פה לייקים מהקהל, ואני חושב שזה די ברור היום, זה לא איזה משהו אמיץ להגיד, אבל כרגע אנחנו את הקרב הזה הפסדנו, את הקרב הבא ננצח על ידי זה שנפסיד את הקרב הזה. זה לא פשוט, ובטח שמי שחונך בצבא של אחרי ששת הימים, זה שינוי תפיסה מטלטל, אבל אני חושב שזה לקח, ועוד לקח אחד שאמא הזכירה, החשיבות של המערכים הלוגיסטיים או המערכים התומכים. הלוחמים כמובן בחוד, אבל המערכים התומכים, הלוגיסטיים, החימוש, הצבא צועד על קיבתו, על חימושו, על כל המערכים התומכים, אבא, הלקח שלו היה שזה מערכים קריטיים לניצחון. זה רגע אחד, ממש ברמה הצבאית, התאורה, אבל נחזור ל... רגע, ננעל. לא מזהה אותי עם הזקן. אגב, הזקן, מעבר לתקופה שהיא הגורם לזקן, אבל פתאום נחשפתי לתמונות של אבא מיום הכיפורים, מסוף המלחמה, בול, המראה, אני רואה את עצמי שם, תמונות מהתעלה, מאפריקה, שהם חצו, נפגש עם אח שלו, תמונה נדירה, אח שלו בשריון, חייל צעיר, הוא, כמו שאתם שומעים, סמגד, תוך כדי המלחמה וזה, בסוף נפגשים באפריקה, איכשהו על הקשר, מצטלמים, מישהו צלם אקראי עובר, והזקנים בדיוק, ככה זה נראה. אני חושב שכיסיתי את כל הדברים שרציתי להגיד, מעבר לזה שהיום אני גאה מאוד במשפחה שהוא השאיר, גרים בארץ, הקמנו משפחות גדולות, אני ואחותי גרים, אני גר בנהלל, אחותי בשפעים, משפחות גדולות, הבני זוג מצליחים, יש לזה חשיבות, יש לזה חשיבות לנורמליות, זו תקופה לא נורמלית, אבל שהשאירו פה מדינה נורמלית. אני אומר בזהירות, ואני מקשר למה שקורה היום, המון סגירות מעגלים, יש לי פה חבר מהקורס, איתמר, סוג של סגירת מקורס טייס, איתמר, סוג של סגירת מעגל, שההורים שלנו נלחמו ביחד, וסגירות מעגלים יותר מזה ברמה הלאומית, אני חושב שאנחנו נאבקים היום מאבק דומה מאוד, לא איום חיצוני, אבל דומה מאוד, וברבות הימים קבוצה של הצנחנים צירפה אותי לקבוצה שלה, אמרו לי זטורסקי, עזוב אותך, חיל האוויר שמה חיל האוויר, אתה בקבוצה של הצנחנים, הם צודקים, תכלס, זה עוד סגירת מעגל, וזהו, ואני רואה קשר ישיר בין המאבק היום למאבק לפני 50 שנה. תודה. תודה רבה לאמנון. טוב, מפעם להיום, יש לנו פה נציג של חטיבת הנחל דהיום, שרוצה לומר את כמה מילים בשם החטיבה. אז אני מזמין את סרן אסף שקורי, מפה מבצעית בגדוד 50 של היום, לומר את דבר החטיבה. טוב, שומעים אותי? מעולה. לוחמי העבר, משפחות, כל מי שמארגן את היום הנהדר הזה, באמת רגע, מכובדיי כולם, אני נרגש לעמוד פה, זכות גדולה עבורי כמפקד היום, לעמוד פה מולכם ולשמוע ולראות מהעיניים של מי שהיה פה, מה שהיה פה במלחמת יום כיפור. אז כמו שיונדה וציג, קוראים לי אסף שקורי, אני מ"פ מבצעית בגדוד 50, היום גדוד 50 יושב תחת חטיבת הנחל, אבל גדוד 50 עם המורשת שלו והגאוות היחידה שלו, זה אותו גדוד והוא לא השתנה.
אני אתחיל ואני אומר שהסיפור פה של הגבורה, של החזרה ללחימה ושל כל מה שקרה פה בשערה, קרוב לליבי, לכל הגדוד, לכל הלוחמים, מכירים אותו, מדברים עליו. אני אומר גם, כל מלחמת יום כיפור, איבדנו הרבה בכל הצבא, וזה חי, 50 שנה אחרי, לוחמים גם בגיל 19-20, וגם אני, כן, אני בן 24, מכירים את הסיפורים וחיים את זה, וזה כל שנה מחדש, וזה רק מתחזק. מלחמת יום כיפור, מסתכל אחורה, שנלחמתם בגבורה, בראש ובראשונה נמצא האנשים הטובים שיושבים פה. אלו שנלחמו, אלו שחזרו להילחם, ואלו שבסוף ביטחון המדינה זה הדבר הכי חשוב שעמד לנגד עיניכם ולא שום דבר אחר. סיפור השערה שאנחנו מתכנסים לכבודו היום הוא דוגמה הכי משמעותית לכך. אתם הלוחמים שהיו שם, אנחנו לא היינו שם, אתם הייתם שם. יודעים טוב, הרבה יותר טוב ממני על השעות הקשות, על הלילה הקשה. אבל מה שאותי הכי מפתיע פה ובאמת, גם בסיפור של השערה וגם שדיברתי עם יונדב, את התושייה שנקרא חתירה לניצחון והרצון פה באמת לחזור עכשיו אל שדה הקרב, אם זה בסיני או אם זה בחזרה ברמת הגולן ולהמשיך את הקרב, זה בסוף רגע מספר את סיפור הגדוד. סיפור הגדוד, סיפור הצבא המלחמה, שזה באמת הגנת המדינה ומלחמה עד הסוף. זה מה שמאפיין אותנו, גם כגדוד וגם כצבא, וזה בסוף מה שמוביל אותנו אל הניצחון ואל הסיפורים שהיו פה במלחמה. ההתמודדות שלכם נכנסה לדפי ההיסטוריה, הדפים של הגדוד. אני גם מדבר פה בשביל המגד שלי שלא אכל להגיע, שהיה לו מאוד חשוב, וגם להביא לכם את המסר שאנחנו מאוד מעריכים אתכם, וגם כמפקדים וגם כלוחמים, הרוח שלכם והערכים שלכם זה מה שמוביל אותנו היום כגדוד. חתירה למגע, חתירה לניצחון, קדימה, לא לוותר, וגם אם קשה, בסוף חוזרים ומנצחים. אנחנו נמשיך לחנך את הלוחמים שלנו ואת המפקדים שלנו, וגם אנחנו, על אותם ערכים שאתם הנחלתם פה, באדמה הזאת. עוד פעם, באמת רגע, בנימה אישית, באמת אני מתרגש להיות פה, כמפקד פלוגה, כאחד שמתאמן פה הרבה מאוד למהלך השנה ברמת הגולן, ולפעמים אנחנו לא בקיאים באמת במה שקרה פה בסיפורים, ולשמוע אותם פה ממקור ראשון, אני מאוד מתרגש ואני מודה לכולם על הזכות להיות פה היום. תודה רבה. תודה רבה. מגדוד 50 נעבור פה רגע לסיפור שריון שקורה במורדות, ברגעים אולי כמעט האחרונים של השיירה, של הטור הרחוב שלה. פלוגה זין שגדוד 74 לחמה ברובה קצת יותר צפונה בגזרה הצפונית ולא השתתפה בשיירה. הממפי ועוד ממם ועוד ארבעה לוחמים נוספים נהרגו ליד מוצב 111 כבר בשעות הראשונות של הלחימה. עוד מחלקה לחמה בכלל ליד מוצב 109 עוד צפונית, אבל מחלקה אחת של הפלוגה יחד עם הסמך ממפי הייתה באזור מוצב 114. היא זו שפינתה את הלוחמים של המוצב אל מחנה התעסוקה ומטבע הדברים השתתפה בשיירה. אחד הטנקים, כמו שאתם מכירים אני מניח, התהפך בסוף הדרך, ועל החוויה הזאת רציתי לבקש לשמוע מנהג הטנק, שיהיה גם נציג פלוגה זין, יהודה ארדמן, בבקשה. יהודה נמצא פה איתנו? לא הספק, כן. טוב, שמי יהודה ארדמן. כשהתחילה המלחמה אנחנו היינו בחושניה, שני מחלקות של פלוגה זין, פלוגה אחת הייתה בקונטרה באזור 109. בעשרה לשתיים באותו יום היינו כבר בכוננות על הטנקים, ובאו ארבעה מיגים ותקפו אותנו, סגרנו מדפים מהר וטסנו בתרגולת ידועה מראש, כל אחד למוצב שלו. למחלקה שלוש יצא בעצם לגשת למוצב 113.
כל הדרך הופגזנו, הירי מאוד קשה, והצלחנו להגיע ל-113. ניהלנו במוצע 113. קודם כל, רציתי להציג את החברים שלי. ליאו בשור, דקומו, קומו, ליאו בשור. בצלאל, אבי גנגר. הגענו. בסדר, מתמקד. אני לא דברן. הוא מנסה למקד אותי בהתהפכות, אנחנו נגיע לזה, כן. בסדר. הייתי אומר ששפר מזלנו בזה שאת היום הראשון ניהלנו מתוך 113, שמסתבר אחר כך שמרב המאמצים של הכוחות הסורים היו קצת צפונית מאיתנו ודרומית מאיתנו. מחלקה אחרת של הפלוגה לחמה ב-111, והיה להם מאוד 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 קשה, עם הרבה נפגעים. לקצר, בשבת בבוקר מצאנו את עצמנו בתל פארז, והייתי אומר שיום שלם נלחמנו על שרידותנו בתל פארז. גם טנקים שהיו בדרכם פנימה לרמת הגולן ירו עלינו. בעצם הם היו מתחתנו. אבל בעיקר מסוקים עם חירניקים, אנשי קומנדו סורים, שניסו בעצם, ניסו לחסל אותנו, וזה היה קרב לא פשוט. עם ניסיונות להנחית את אנשי הקומנדו ולהיכנס לתוך הטנקים ולחסל אותנו. אז מכיוון שביקש ממני לקצר, באותו יום שרדנו את היום, בערב בעצם אמרו לנו שאנחנו צריכים לסגת למטה. ומה שאני זוכר, שבעצם העלינו הרבה חבר'ה של הנחל על הטנק, להערכתי כ-15 או 20 איש, שרובם ישבו על פלטות המנוע, ורק כקוריוז, לאחד מהחבר'ה היה טרנזיסטור, ורק אז בעצם הבנו שיש מלחמה כוללת עם מצרים. האמת שגם לא כל כך ידענו שיש מלחמה עם סוריה. כי הכינו אותנו ליום קרב, ולא למשהו דרמטי ואסוני כל כך. אני זוכר שהיינו בשיירה, זה היה מאוד קשה, כל הדרך בעצם היו הפגזות. לקראת הגעתנו, אני חושב, סוף המסלול, סוף נחל דליות, אם אני לא טועה. האמת שעד היום אני לא יודע מה המיקום המדויק. נסענו על השוליים וכנראה החלקנו והתהפכנו עם הטנק. אבל כמובן, למזלנו, הגדוד 50 כבר לא היו על הטנק, הם ירדו קודם. עשינו היפוך של 90 מעלות. כל אנשי הצוות יצאו, לא קרה לנו שום דבר, חיכינו שם, אני חושב, מספר דקות, ואז בא קומנד קאר ולקח אותנו לגשר אריק. ובגשר אריק חטפנו את השוק, כי אז הבנו בדיוק, סיפרו לנו החבר'ה מה קרה, מי נשאר, מי לא נשאר. אתם... אוקיי. אתם מתקתם את זה כשיירת הניצחון. אבל המנצחים... אני חושב שבעצם כל מי ששרד את תל פארז, את היומיים הראשונים, בסופו של דבר, אולי אחרי יום או יומיים, שלושה או ארבעה של רענון, עלה למעלה, ושם בעצם היו הקרבות היותר קשים, עבורנו לפחות, עבור מחלקה שלוש. תודה רבה ליהודה ולחבר'ה של פלוגה זין. דובר אחרון כאן. שייך לפלוגה ד', אני לא אציג עכשיו את פלוגה ד' שגדוד 72, נדבר עליה אחר כך שוב, יהיה לה עוד נציג, אבל הדובר שידבר פה הוא קשור מאוד לנקודה הזו, כי ביתו נשקף אלינו כאן מלמעלה, מהיישוב מעלה גמלה, המשיך בצבא, הגיע להיות קצין מילואים ראשי, קשנר, תת אלוף, שוקי,
בן ענת, פלוגה ד' תושב היישוב מעלה גמלה, פה ממש מעלינו. שמונים ושתיים, תוריד עשר, תוסיף עשר, בסדר. קודם כל תודה, אני ביקשתי לדבר בגלל שתי סיבות עיקריות ואני אעשה את זה מאוד בקיצור. ראשית אני חייב לומר מעומק ליבי, תקופת הטיק טוק והריאליטי זה לא פשוט לחזור להיסטוריה ולמורשת קרב, ואני חושב שזה תודה עצומה ליונדב ולצוות על הרעיון ועל הביצוע. אני אומר את זה כאחד המשתתפים מכל הלב ולא מהפה לחוץ. טיפה אוריינטציה, כי אנחנו נמצאים במקום מעניין, בשני היבטים, אחד במערכתי אבל שני פיזית. תתבוננו למעלה, שיא הרכס, רואים מגדל גבוה, משמאלו אקליפטוסים וברושים. מחנה רומח, היום יושב שם גדוד אשת של גדוד 46 של 401, מרכבות סימן 4, חבר'ה, אם היו לנו רק שלושה כאלה, בציר הזה אף אחד לא היה עובר. אבל זאת ההיסטוריה. שם הייתה התקלות עם כוח סורי, אנחנו, הטנק שלנו הוריד שם טנק סורי, אבל אתם יודעים, היו טנקים שירו בהם, הורידו אותם הרבה פעמים, אבל הם ירדו רק פעם אחת. כמו המסוק בתל פארס, הורידו אותו מכל המקומות, גם החרמון ירו עליו, אבל הוא ירד רק פעם אחת. אז זה בסדר. אומרים בקטע הזה על האלטלנה, שאם כל מי שאומר שהוא היה על האלטלנה, היה באמת עליו, אז הייתה טובה, מעומס משקל, עוד לפני שהייתה מגיעה לחוף. אבל בואו נחזור רגע. מתחת ומשמאל על הרכס הקרוב מעלה גמלה, כמו שיונדב אמר, אנחנו 40 שנה שמה ובלי קשר לקרבות, חקלאווים. בצד הימני אנחנו רואים שלוש גבעות עם, על הגבעה הימנית עם מבנה מרובע, בית כנסת העתיק, חצי עתיק של מזרת כנף. זו מזרת כנף שתבינו, ביום ראשון, בתשע בבוקר, אנחנו נחלצנו בלילה שבין ראשון לשני. בתשע בבוקר, עכשיו אני בצד של ההיסטוריוגרפיה, לא זיכרונות. יושבת שם פלוגה סורית של T-55. דהיינו, ופה אני עובר לעובדה, סליחה רגע, עוד דבר אחד רגע על המערכה. אם אתם תראו מתחת לגדוד, זה מחנה רומח במקור, היום אין מחנות משוייכים, אתם תראו את הרכבים שנוסעים ימינה ושמאלה, צפון דרום, זה בדיוק ציר שאנחנו נוסענו עליו, רק שהוא לא היה סלול, הוא היה כבוש. וירדנו לפה. הסיפור של מזרת כנף מוליך את הדבר האחרון להיבט המערכתי. וחייבים להזכיר את זה. בדרום רמת הגולן היה קרב טרגי, חסר סיכוי, בתפיסת הפעלה שגויה של יום קרב, ביחסי כוחות בלתי אפשריים. הסורים מרכזים 60% מהכוחות שלהם בגזרה הדרומית. צהל פחות משליש. הפוך מהגזרה הצפונית, בריק פיקודי טקטי, זאת אומרת אין רמת חטיבה, היא לא קיימת. בשבר פיקודי מוחלט, 820 אחראית רק על המוצבים של הקו, אבל החיילים מקבלים פקודות מגדוד 50, הטנקים לא קשורים, לא מחוברים אליהם. גדוד 82 בכלל חושב שהוא תפי חטיבה 7 שיושבת בצפון, ו-188 מפעיל את הטנקים שבין המוצבים. כשיש שבר פיקודי, בשבר נכנסים, בסדק נכנסים תמיד האנשים, מבחינתנו הלא טובים. וזה היה מהות הקרב שהיה פה באזור, אבל תבינו, עוד לפני שאנחנו הגענו לאזור, יושבים פה סורים. אנחנו לא יודעים את זה כמובן. והדבר האחרון, קוריוז, שתי פלוגות הנחל, נחלאווים, היו שני לא נחלאווים, אני ועוד אחד שנהרג, בייקס, לא צלח במלחמה, הוא פשוט לא הסכים ליפול בשבי והוא נהרג. ואותנו העלו בערב יום כיפור, הפלוגות הוותיקות, א', דני אלי גבע וג' טייגר, עלו כבר בראש השנה. ואני זוכר עם אחד החבר'ה, אולי הוא אפילו פה, אני אפילו לא, אחר כך אולי אני אשאל אותו. אחד החבר'ה מהשמוצניקים, אנחנו עומדים ליד בית כנסת, אני ממשפחה מסורתית, אדם מאמין, לא דתי אבל מאמין, יש דברים כאלה. והוא לא מבין מה זה החבר'ה האלה עם התליטות, ואני מסביר לו, ואז הוא אומר לי, וואלה, אין אלוהים. אני לא מאמין באלוהים. הוא מהחבר'ה שהלכו ברגל, לדעתי אחד מהשריונים, עומרי, אני לא בטוח שזה לא אתה. ואני פוגש אותו אחרי כמה זמן, ואני אומר לו, נו, בכל המסע הזה בדליות, מה עם אלוהים? הוא אומר, אני לא מאמין, אבל כל הדרך התגעגעתי אליו. תודה. תודה, שוקי.
כמו תמיד, תענוג לשמוע אותך. חברים, אנחנו הולכים לעשות פה אקט סיום מאוד מרגש. עכשיו, הדוברים הסתיימו. חלק מה... מי שהלך ברגל והגיע לפה, חלקם זוכרים שכשהם הגיעו לסוף, פחות או יותר לפה, עשו סוג של מסדר בשביל לבדוק מי איתנו, מי לא איתנו. אנחנו רוצים לשחזר את המסדר הזה. לא נעמיד אתכם בשלשות, אבל אנחנו רוצים להעמיד רק את שותפי השיירה, בלי בני המשפחות, בצורה של חטא, לצילום קבוצתי, שכל הפנים גלויות, ומיד אחרי זה לצילום קבוצתי מקובץ. כלומר שכולם ביחד. איך עושים את זה? תעקבו רגע אחרי ההוראות, וזה יצא לנו מהר ופיקס. יש לנו פה שישיות דגלים, מסמנות את הפינות של החטא שאנחנו עכשיו רוצים להעמיד. בגג של החטא שיהיה מולי עם הפנים אלינו, יעמדו חיילי גדוד 50. אתם הכי הרבה, אתם תעמדו שם. על הצלע הזו יעמדו חיילי 188 וכל מישהו מהכוחות הנוספים, מה שאנחנו קוראים, ועל הצלע הזו יעמדו חיילי חטיבה 7. כל מי שרוצה לצלם מוזמן לצלם מתוך הצליה, בבקשה לא להיכנס פנימה כדי לא להפריע לתמונות המקצועיות שלנו ושל הרחפן שעולה כרגע לאוויר, ושל חדשות 13 שבעזרת השם נראה את זה היום אחר הצהריים או בערב בטלוויזיה. אז כל השותפים בשיירה מוזמנים בבקשה לעמוד.